השגריר אלן בייקר, כיועץ המשפטי של משרד החוץ וכשגריר ישראל לקנדה, אשמח לתגובתך על הדיווח אודות ההחלטה החדשה של מועצת הביטחון ביוזמת הפלסטינים לגלות את ישראל. קודם כל, אין החלטה כזאת. זאת אומרת, מדובר על יוזמה, ואנחנו עוד לא בטוחים אם זה יתממש, ואנחנו גם לא בטוחים אם האמריקאים בסופו של דבר לא יטילו וטו, בגלל שההחלטה היא ללא כל בסיס משפטי, וזו החלטה פוליטית, וחוץ מזה, החלטות של מועצת הביטחון, לפי הפרק השישי, וזה הפרק שכל ההחלטות בנושא המזרח התיכון מתקבלות, זה החלטות לא מחייבות. אז לא יהיה לזה כל משמעות משפטית או עובדתית. מועצת הביטחון לא יכולה להחליט על סנקציות לישראל? לא, רק במסגרת הפרק השביעי, וכפי שאני אמרתי, ההחלטה הזאת לא תהיה מנדטורית, ולכן היא תהיה בסך הכל בגדר של המלצה, וההחלטה בסך הכל מבטאת את הדעות הפוליטיות של אותן המדינות שמצביעות בעד. אוקיי, האם החלטה כזו יכולה לדחוף את ישראל חזרה לשולחן משא ומתן? תראה, ישראל כל הזמן באופן קבוע בעד לחזור למשא ומתן. אנחנו גם, ראש הממשלה גם הזמין את ראש הפלסטינים, מחמוד עבאס, לבוא למשא ומתן. אבל מה שמוזר זה שהשר החוץ של הפלסטינים הודיע באופן רשמי ביפן לפני כחודש שהפלסטינים לא מוכנים לחזור למשא ומתן עם ישראל. אז אולי יחליטו מה הם רוצים כדי שגם אנחנו נבין וגם הם בעצמם יבינו מה הם רוצים. תודה רבה.